איזה זכות. טוב, טוב. מה? אישך ורוח נדיבה
וחברות, טוב לראות אתכם. אנחנו ככה במוצאי חג שבועות. קצת נעשה נשימות לפני שנעסוק בלימוד. מוזמנים מי שרוצה לעצום עיניים. אפשר לעצום עיניים ולנשום לאט לאט. נקשיב לנשימה בפנים. סביר לריאות. ולתת לאוויר פשוט לרפא את הגוף. אני סביר דרך הנחיריים ולהוציא אותו דרך הפה. אפשר להכניס את האוויר ישירות לעמוד השדרה, שימלא באוויר חדש, אוויר שהוא מרפא. נשימה לתת לעמוד השדרה להתעלות, ובכל נשיפה לתת לו לרדת. בנשימה היא נותן לו להתעלות לכיוון השמיים, נותן לו קצת להזדקף לעמוד השדרה, ובנשיפה נותן לו לרדת בחזרה לאדמה. אפשר לשאוף אוויר. תודה. אפשר לשאוף אוויר. תודה. תודה שאמרת לי. לשאוף אוויר, להחזיק את האוויר קצת בתוך הריאות, לתת לעמוד השדרה להתעלות ולאט לאט להוציא את האוויר. לתת לעמוד השדרה לרדת ולכל הגוף לרדת למטה. לשאוף, לתת לגוף לעלות. להחזיק את האוויר קצת ולנשוף, לתת לגוף לרדת. לשאוף, לתת לגוף לעלות. להחזיק את האוויר לנשוף, לתת לעמוד השדרה להתפרק למטה. שאיפה
שאיפה בה אפשר לתת לעמוד השדרה להמשיך אוויר בכיוון חלל הראש. ובנשיפה לתת לאוויר להמשיך לכל האיברים בהרפיה ובנחת. בשאיפה אני במאמץ, בנשיפה אני בהרפיה מוחלטת. לשאוף אוויר. להחזיק את עצמי. ולתת, להעביר בנשיפה, להיות בהרפיה מוחלטת בכל האיברים. אפשר להרגיש איזה איבר הוא עייף, או איזה איבר הוא לאה. או באיזה דבר יש איזה כאב מסוים, ולהמשיך אליו אוויר בעדינות תוך כדי נשימה רגילה. יש איזו הרגשה של התנגדות מסוימת, מישהו שהוא עצבן אותך היום, עצבן אותך היום, או אתמול, או לפני שבוע, אפשר להמשיך אליו נשימה. יש מישהו שזקוק לריפוי, אפשר לכוון עליו ולהמשיך לו נשימה. שנפטר ואנחנו רוצים לכוון לעילוי נשמתו, אפשר להמשיך לו נשימה. אפשר לפתוח עיניים לאט לאט, מי שרוצה. ערב טוב, זכות. ערב טוב, חברים וחברות. איזה הפתעה זה, לפתוח עיניים ולגלות פתאום כל כך הרבה אנשים נפלאים. תודה רבה, יאללה. יש לי פה כזה. תודה. אז אנחנו ככה במוצאי שבועות, מי שהיה ביחד בחוויה הזאת בגוף, ומי שלא שהיה בלב שלו. שלום עליכם. שומעים בסדר דרך אגב? כן? תענוג. ואנחנו עכשיו בעצם מתחילים התחלה חדשה. יש עניין מאוד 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 נפלא בחגים בכלל. שלום עליכם, זה זכות שמה בחגים בכלל, ו בשבועות בפרט, שבעצם אנחנו מתחילים התחלה חדשה. זאת אומרת, מתחילים, הגענו ל-50, ואחרי 50 אנחנו לא מגיעים ל-51. אנחנו מגיעים לאיזה ריסט מסוים. ככה חז"ל אומרים שבלילות שבין שבועות לבין תשעה באב,
ממעטים בלימוד התורה בלילה וישנים בלילה יותר, הלילות קצרים, ויש לזה גם טעם מבחינה סודית. בעצם בשבועות קיבלנו את התורה ואז חז"ל אומרים עכשיו אתה יכול לישון, הסימן משכבי עד קומי, שכבי, בועז אומר לרות, שכבי כאן הלילה, ובתשעה באב אומרים קומי רוני בלילה. מתשעה באב מתחילים לקום, מי שעושה את זה, מי שבעצם לומד בלילה, אז הוא לומד יותר מתשעה באב, שאז הלילות מתחילים להתארך יותר. בעצם אחרי שקיבלתי את התורה, אז פתאום יש איזה שינוי בכל הגישה שלי לתורה, איך אני ניגש אליה בכלל. יש שינוי בגישה שלי לעצמי, שינוי בגישה לחיים. בעצם יש לנו בקשה גדולה בכלל, המפגש שלנו עם אירועים משנה תודעה כמו חגים, יש לנו בקשה פנימית שבאמת תשתנה לנו התודעה. ממש בקשה כזאת היא גדולה. ועכשיו אנחנו מאמינים בעצם שמה שקיבלנו באופן מודע או באופן לא מודע הוא נספג בתוך האיברים, וההנחיה היא פשוט מנחה אותי בצורה אחרת. יש לנו את החוויות האלה בקבלת התורה בכל מיני מצבים בחיים, שבהם הייתי באיזה רדיפה לאיזה למידה מסוימת, למדתי, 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 ואז אני קולט שאני לא יכול יותר ללמוד את זה. אני צריך הדברים, לתת לדברים לשקוע עכשיו בתוכי ולחלחל. משהו שם בעצם צריך לקבל איזה בעצם השרשה לא מדוברת. בעצם מה שרציתי לגעת הערב זה נקודה מאוד מאוד יקרה שאנחנו בעצם עוברים לידה בזמן של ספירת העומר וקבלת התורה, וזה להתחבר מחדש למדרגה שלי, למדרגה שבה אני מונח. פלא גדול. בזמן ספירת העומר היינו באיזו התקדמות מסוימת, התקדמות, אחרי זה קבלת התורה הגענו לשער החמישים, שער הבינה, המון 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 הבנות שיורדות, המון קבלות, המון דברים שאני מקבל אותם. הרבה קבלות. זה קרה לי בשבועות. שאלתי את הילדים שלי, כמה זמן אתם חושבים לקח לבני ישראל לקבל את התורה מהרגע שהם יצאו ממצרים? כמה הגיוני בעצם שיקח זמן עד שמהרגע שבן אדם יצא מטראומה של 400 שנה, אמנם זה ברוטו 400 שנה, אבל 400 שנה, ועד שהוא יכול לקבל תורה, כמה זמן לוקח לו? אמרו לי, 47 שנה. מין תשובה כזאת על דיוק. 500 שנה. כשהבנו שזה 50 יום, הם היו באלה, אמרו לי, כל כך מהר, הם רק יצאו ממצרים. מה זה הדבר הזה? זה נורא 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 מהר. לפעמים אנחנו יוצאים עם מערכת יחסים ארוכה וכואבת, ואנחנו עוד לא מוכנים, אבל אנחנו מקבלים משהו שהוא לפי המקום שבו אני נמצא. קבלת התורה היא מגיעה הרבה יותר מהר ממה שחשבתי. ואז אני חוזר למדרגה שאני מונח בה. בני ישראל כשהם חזרו למדרגה שהם היו מונחים בה במעמד הר סיני, אחרי מעמד הר סיני, אז בעצם מה שקרה לנו זה היה חטא העגל. יש לי בעצם בקשה עמוקה לגלות את המדרגה בה אני מונח. זה פלא גדול. בעצם היכולת שלי לגלות את המדרגה שבה אני נמצא.
כל עוד אני לא מודע למדרגה בה אני נמצא, אז אני נמצא ברדיפה לא מהמקום הנכון. אני נמצא ברדיפה לא מהמקום הנכון. אני לומד את התורה שהיא לא שייכת לי. אני נפגש בזוגיות שהיא לא שייכת לי. אני מסתובב עם חברים שאנחנו פשוט לא נמצאים באותו מקום. זה לגלות בעצם את המדרגה שלי, זה גילוי מאוד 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 דרסטי, מאוד מאוד רציני. זה עניין גדול להצליח לגלות את המדרגה שבה אני מונח. יש המון המון מיסוך על הגילוי הזה. כדי להצליח לגלות את המדרגה שבה אני נמצא, אני צריך, כמו שאמר בזוהר על קבלת התורה, להדמים ולהשקיט את כל הקולות האחרים. יש בתוכי המון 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 קולות מסביב של איך אני צריך להיות, של איך אני אמור להיות. הקולות האלה בעצם, מרוב שהם חזקים בתוכי, הרוצה להיות שלי, קשה לראות איפה אני מונח. רבי נחמן הוא מדבר על זה בכמה מקומות, שרק ברגע שאני מודע לאיך שאני מונח, למקום שאני מונח, אני מודע למה המקום של הבחירה שלי. זאת אומרת, עד שאני לא מגיע למקום שלי, אני לא מצליח לדעת בכלל מהי נקודת הבחירה שלי. זה מאוד מאוד מעייף לבחור משהו שהוא בכלל לא בפרשת הדרכים של הבחירה שלי. להתחבר בחזרה למדרגה שלי זה בעצם אומר שאני משקיט את כל הקולות האלה מסביב, ואני בעצם מקשיב לאיפה המדרגה שלי נמצאת. אני לא מלמד אותי איפה המדרגה נמצאת, אלא אני מקשיב. זה פעולה אחרת לגמרי. בהרבה הרבה מערכות יחסים שיש לי עם עצמי או עם הילדים שלי או בזוגיות, אני מנסה ללמד איפה המדרגה נמצאת. זאת אומרת, אני יכול לראות את הילד שלי ולהגיד לו איפה המדרגה שלו נמצאת. מישהו אומר לך, ניגש אליך ואומר לך, אני לא יכול. ואתה אומר לו, אתה יכול, אתה יכול. האם אתה מחזק אותו, או האם אתה פשוט מתעלם מזה שהוא לא יכול? זה פלא גדול. אני על עצמי, יש בתוכי קול שאומר, אני לא יכול. ואני אומר לעצמי, אתה יכול, אתה יכול. האם יש בזה בעצם איזה ניסיון לחזק את עצמי החלש, או שזה בעצם יגיע מתוך מקום שאני פשוט לא מוכן להכיר במדרגה שלי. לא להכיר אותה עדיין, אלא להכיר בה. להכיר בזה שאני מונח במקום מסוים שהוא לא תואם את הציפייה שלי. זה מאוד מאוד רציני. זה בעצם גילוי מאוד מאוד עמוק, שהוא מתגלה לי דווקא אחרי קבלת התורה, אחרי שקיבלתי את התורה, אחרי שהייתי בהר. הקדוש ברוך הוא בעצם אומר לבני ישראל, שובו לאוהליכם, תחזרו לאוהל שלכם, למקום שלכם, למדרגה שלכם, לבית שלכם. אני כל כך רוצה להיות במקום אחר, לתסביך שנקרא תסביך קרובי. אני פה ואני רוצה להיות שם. כן, זה מאוד מאוד חריף, כי אני בעצם מזהה בהמון דברים במהלך החיים שלי שיש לי איזו בקשה עמוקה להיות במדרגה אחרת, מכל מיני בחינות כאלה ואחרות. אני פשוט לא שמח במדרגה שלי. אני רוצה להיות איש של תורה, אבל אני לא מצליח להחזיק ספר יותר מחצי שעה. אני רוצה להיות אדם חברותי, אבל אני אנטיפט לחלוטין. אני רואה שני אנשים ליום וזה כבר יותר מדי, הרגתם אותי. אני מאמין בזה שצריך להביא 20 ילדים לעולם, אבל אחרי ילד וחתול אני כבר, זה יותר מדי.
ואז משהו בתוכי אומר לי, אתה יכול. אתה יכול. האמירה הזאת בעצם הפנימית, היא לא מאפשרת לי לראות באיזה מקום אני מונח. באיזה מקום אני מונח. בשביל להיות, לראות באיזה מקום אני מונח, אני צריך להפסיק ללמד את עצמי ולהתחיל ללמוד את עצמי. זה עבודה אחרת לגמרי. זאת אומרת להקשיב למה שקיים. זה פלא גדול. להקשיב למה שקיים זה אומנות נפלאה של המציאות. מתגלים המון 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 סודות בלהקשיב למה שקיים. דוגמה אחת של סוד גדול. הייעוד שלי. איך אני יכול לדעת מה הייעוד שלי? תסתכל על מה אתה עושה כבר עכשיו ותדע מה הייעוד שלך. זאת אומרת, הדברים שאתה עושה בלי לקחת עליהם תשלום, הדברים שאתה עושה אותם בלי מאמץ, הדברים שאתה עושה אותם באופן צדדי, בשוליים של החיים שלך, אלה דברים שיש בהם רמז גדול לייעוד שלך. מה? למה צריך? למה זה צריך לבוא מלמעלה, אתה אומר? שאלה טובה. למה צריך את מעמד הר סיני? למה זה לא בא מעצמנו? במעמד הר סיני בעצם הגענו לשער ה-50, קיבלנו את התורה משמיים. זה נכון. זה גילוי מאוד מאוד חזק. אבל זה באמת גילוי זה גילוי שנקרא כפייה. בעצם בן אדם פתאום מגלה את המקום שאליו הוא רוצה להגיע, או את המקום שאליו הוא, או את הנקודה שלו בעולם. אבל אחרי זה, אחרי הרבה הרבה שנים, בפורים כתוב שקיבלו את אותה תורה רק מלמטה. פורים זה הנגטיב של מעמד הר סיני, של שבועות. פורים ושבועות מאוד מאוד קשורים אחד לשני. יש לנו עניין גם שהדברים יבואו מלמטה מעצמנו, וגם שיבואו מלמעלה. מלמעלה זה מהגילוי האלוקי שהוא בעצם נכנס אליי, ובשני המקומות האלה אני בעצם מנסה לראות איך אני יום אחרי. זה הנקודה שעליה אני רוצה לדבר בעצם. מה אני עושה יום אחרי? בגלל שאנחנו בעצם נמצאים יום אחרי, שבועות. מה אני עושה עם עצמי עכשיו, יום אחרי? אחרי שקיבלתי המון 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 החלטות. לאבא שלי הייתה חנות לפני הרבה שנים בכיכר ציון, חנות לכלי עבודה. היו באים אליו כל מיני אנשים, מבוקר ועד ערב, והוא סיפר לי שיש אנשים מסוימים שיש להם מחלה, חלק מובחנים וחלק לא מובחנים, שכשהם היו בעצם במצב רוח מאוד מאוד טוב, הם היו באים לחנות וקונים חצי מהחנות. תן לי את זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה ואת זה. אחרי שבוע חוזרים עם ראש מורכן, אין לנו מה לעשות עם זה. אני בכלל לא אוהב להתעסק עם הכלים האלה. פלא גדול. יש לנו עניין כזה בקבלות רוחניות, שאני מנסה בעצם, אני פתאום אומר, וואו, אני אף על החיים שלי. אני הולך לאכול אוכל טבעוני, אני הולך להתפלל כל היום, והתורה לא תמוש מפי, ואני הולך להיות עם לב פתוח ושמח מבוקר ועד ערב. ואז אני חוזר למדרגה שלי, והמדרגה שלי עושה לי בלגן. איך אני יכול לדעת מה זה המדרגה שלי? אני מגלה אותה. יש כמה דרכים לגלות אותה. נפילה, כעס ופיזור. נפילה, בעצם יש לי מדרגה רוחנית שאני רוצה להיות בה, ופתאום אני קולט שנפלתי ממדרגתי. החלטתי לאכול רק אוכל בריא, ואני מוצא את עצמי באמצע הלילה עומד מול המקרר,
אף אחד לא מסתכל, ואיזה חטיף שוקולד נפלא נכנס לי באופן בלתי מודע ליד, ומהיד נכנס ישירות ללב דרך הקיבה בעזרת הפה, לא באינפוזיה. אני בעצם מבין שנפלתי, אני אומר וואו, החלטתי החלטה ונפלתי ממדרגתי. אני ביגון, אני בוכה על זה, אני אומר איך נפלתי ממדרגתי, איך יכולתי. עובר עוד יום ושוב פעם אני מוצא את עצמי באותה שעה מול המקרר, מחזיק חטיף אחר, ואני שוב פעם אומר נפלתי ממדרגתי. הרגע בו אני אוכל לנוח זה הרגע שאני אבין שלא נפלתי ממדרגתי, זוהי מדרגתי. כמה זמן אני אוכל להשלות את עצמי בזה שנפלתי ממדרגתי? לא נפלתי ממדרגתי, הגעתי למדרגתי. זאת אומרת, ניסיתי לעוף באוויר והתעייפתי. זה מאוד מאוד מעייף לעוף עם הידיים. זה דורש הרבה מאוד מאמץ. אבל האשמה, הכאב, מקום בתוכי שמכאיב לעצמי על זה שלא הצלחתי להחזיק ברף של עצמי, הוא גורם לי בעצם לא להיות במדרגתי. הרגע הזה שאני מוכן להיות במדרגתי, זה רגע שהוא משחרר, זה רגע שהוא בלי אשמה, זה רגע שהוא אומר כאן אני נמצא. זאת אומרת, זה לא נפילה, זה אני. אני לא יכול להתייחס אליי כנפילה, אני יכול להתייחס אליי כזה הנקודת מוצא שלי, ומפה אני יכול עכשיו להתחיל לבחור. כיוון שכשאני נמצא באוויר ומשם אני מנסה לבחור, אני בוחר במקום פשוט שהוא לא קשור אליי בכלל. שלום עליכם. הרגע שבו אני מקבל גאולה ורפואה זה הרגע שבו אני מצליח להיפרד מאיך שחשבתי שאני אמור להיות לאיך שאני. אני יכול להיות ברצון, זה דבר מדהים להיות ברצון, אבל רצון, געגוע, אלה דברים נפלאים שיכולים נורא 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 לבלבל לי את המדרגה. אני צריך לדעת שזה אני רוצה לעשות, אבל אני נמצא במקום אחר לגמרי. הדרך הראשונה לגלות את המדרגה שלי זה על ידי נפילה. הדרך השנייה היא על ידי מידת הכעס. כשאני עושה משהו שהוא לא במדרגה שלי, אני מוצא את עצמי מתחיל להיות בן אדם עצבני. אני מתחיל לכעוס. אני כועס על הסובבים אותי, על אנשים שלידי. אף על פי שאני לא מכיר את עצמי כאדם כעסן, אבל אני קולט שאני עושה משהו עם כל כך הרבה מאמץ. אני מבין שהמאמץ הזה הוא גורם לי לכעס. פלא גדול. שמעתי פעם פירוש נפלא על המפגש מול המצוות. אני חושב שזה גם פירוש עם המפגש מול המידות. וזה שהם גם המצוות וגם המידות הם שניהם בנויים בצורה של כמו חליפה על הגוף. אני לא יכול להחמיר במשהו, אני יכול לדייק. אם אני בעצם מושך מכיוון אחד או מעריך בכיוון אחד, יימשך לי החליפה הזאת מכיוון אחר. זאת אומרת, אני קולט שאני נורא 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 מתאמץ באיזה נקודה אחת, וזה לא המקום שלי, זאת לא המדרגה שלי, אני אהיה חשוף במקום אחר לגמרי, ששם אין לי בעצם את האמירה שלי, אין לי אותי. הנקודה, איזה אור ויור. איזה יפים פה כולם. הנה עוד רגע. תודה רבה יאללה. שם ישמור אותך, איזה צדיקה. הנה זה מגיע. הנה זה בא. תודה רבה. איזה יופי. הנה, ככה זה מושלם. תודה רבה. הרגע שבו אני בעצם מצליח להיות, להבין את המדרגה שלי,
זה רגע שמפלס הכעס שלי הוא לא מגיע בגלל מתח שאני מנסה להיות לא אני. והדרך השלישית לגלות את המדרגה שלי זה פיזור ומבוכה. את הכעס? תודה. נחזור על זה קצת. נפרט את זה קצת. הכעס זה בעצם, יש כעס שמגיע בגלל שזאת המדרגה שלי, כי אני בן אדם כעסן. זה משהו אחד. אז אני מבין שאני צריך יותר לנשום, לעשות נשימות קצת. לבוא לשיעורים של יעקב ולנשום. זה משהו אחד. אבל יש עוד משהו, שזה לא בגלל שאני לא מאוזן מול מידת הכעס, אלא בגלל שהעמסתי על עצמי יותר מדי דברים שהם לא קשובים למדרגה שבה אני נמצא. וזה גורם לי בעצם להעביר את היום-יום שלי בצורה מאוד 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 קפדנית וכעסנית. המתח שאני חי בו הוא בעצם לא תואם את המדרגה שלי. ברגע שהוא לא תואם את המדרגה שלי, אז הוא מעלה לי את כל התדר לתדר לא נעים. פשוט לא נעים. זאת אומרת, אם אני חושב שזה משהו שאני מקבל על עצמי ולוקח על עצמי, זה טעות גדולה. בגלל שכל פעולה שאני עושה שהיא לא תואמת את המדרגה שלי, היא תגרום לסבל לכל מי שנמצא סביבי. זאת אומרת, כל האנשים שקרובים אליי בעיקר, הם הולכים לסבול מזה שאני לא קשוב למדרגה שלי. ולהפך, כל האנשים שקרובים אליי, יש להם שמחה מיוחדת כשאני קשוב למדרגה שלי. כשאני פועל מהמקום הנכון בצורה נכונה. לכן אם אני מזהה תקופה שבה יש הרבה כעס, אני צריך להסתכל מה בתוך החיים שלי אני עושה ממקום שהוא לא קשוב למדרגה שבה אני נמצא. הדבר השלישי זה פיזור ומבוכה. פיזור ומבוכה זה קורה לי כשאני לא במדרגה שלי. זאת אומרת, הייתה לי תקופה שהייתי דבר התאים לי למדרגה שלי, ופתאום זה פשוט לא מתאים למדרגה שלי. היה לי תקופה שהייתי בשיחות חברים של צחוקים נפלאים עם אנשים שאני מאוד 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 אוהב מהתיכון, והיינו נפגשים כל שבוע ביום חמישי או משהו כזה, או יום רביעי, לא משנה. ופתאום זה כבר לא מתאים. וכשזה לא מתאים זה מתחיל להיות מביך, אני מרגיש פתאום מובך בגלל שהמדרגה שלי עלתה. זאת אומרת, גם יש לי עניין עם מדרגה עולה. כשהמדרגה שלי עלתה, אז פתאום דברים שהייתי עושה אותם, פתאום מביכים אותי, ולא עשיתי עדכון למערכת שלי. אני כל שנה מגיע להתארח במקום הזה והזה, ופתאום השנה אני קולט שיש לי שם איזה תור, והלב שלי לא מרגיש שם נעים, ויש שם איזה משהו נבוב, או איזה משהו שהוא לא מתאים. אני פתאום מגלה שהמדרגה שלי השתנתה. ובגלל שהשתנתה לי המדרגה, ואני לא התקנתי את זה, אז אני בעצם נמצא עם בגד שהוא לא מתאים למקום שבו אני נמצא. ועל זה, על הדרך הזאת יש לי בעצם עניין בשביל להצליח להיות בעצם במקום כזה, יש לי עניין כל כמה זמן להתקן את החיים שלי לפי המדרגה שלי. זאת אומרת, המדרגה שלנו היא משתנה מפעם לפעם, ויש לי עניין בעצם להתקן את החיים שלי לפי המדרגה שלי. לא להתקן את המדרגה שלי לפי החיים שלי, אלא ההפך, להתקן את החיים שלי לפי המדרגה שלי. אני מסתכל ואני רואה שהקשר הזה הוא כבר לא נכון לי, אז או שאני מפסיק אותו או שאני משנה אותו, אבל אני בעצם מתאים אותו למדרגה שבה אני נמצא. כל עוד אני ממשיך ללכת למקומות בגלל הקביעות, בגלל שהתחלתי ולכן אסיים עד סוף הגלגול הזה בעצם, את הדבר הזה, בעצם יוצא שאני נאמן מאוד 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 להורים שלי, לחברים שלי, למסיבות כיתה, לכל מיני דברים אני נאמן, אני לא נאמן לעצמי. ובעצם החוסר נאמנות למדרגה הזאת היא גורמת לי להיות בנטישה למדרגה שבה אני נמצא בה,
וממילא אני בנטישה לעצמי. על הפיזור, כן, שמחה רבה. הפיזור זה בעצם נקודה שהיא נוגעת למפגש שלי מול החיים. זה נקודה שהיא בעצם מבקשת ממני כל הזמן להתאים את החיים למדרגה שלי. יכול להיות שאני הלכתי לדבר מסוים, למדתי מקצוע מסוים, הוא התאים לי בתחילת המסע שלי. 5 שנים אחרי זה אני רואה שזה כבר לא מתאים לי. זה בעצם יוצר לי איזה נקודת פיזור ומבוכה. או לדוגמה, אם הייתי באיזה מפגש מסוים ועכשיו התקדשתי, נהייתי בעצם באיזה מקום מעודן מבחינה נפשית, רוחנית, ואני מגיע לאותו מפגש והוא לא, אין לו את העידון הזה, אני פתאום מזהה את עצמי נורא נורא מובך שם. אין לי בעצם, אני לא יודע איך לדבר שם, לא יודע איך להביע את עצמי שם. אני מרגיש תחושות של פיזור, תחושות של מבוכה. ואז זה בעצם מבקש ממני מחדש להסתכל האם המפגש הזה שייך לי. יכול להיות שהוא שייך לי שוב פעם ממקום אחר, במדרגה אחרת, אבל האם כרגע המפגש הזה שייך לי? אני בעצם מזהה שיש כל מיני מפגשים במהלך החיים שלי שהם צריכים לעבור בירור כל כמה זמן. החלק השלישי הוא בעצם החלק של ההתקשרות שלי מול המציאות. ההתקשרות, כמה שאני בעצם מתקשר במציאות, נדבק במציאות שלי, זה מקשה לי להיקשר במדרגה שלי. כמה שאני מצליח להיות במקום של חקירה מול המציאות, זאת אומרת שמדי פעם יש דברים שאני מזהה שנכון לאחוז שמה, ויש דברים שנכון לא לאחוז שמה, זה מאפשר לי להיות במדרגה שבה אני נמצא. אם בעצם נקודת המוצא שלי אומרת, טוב, זה חבר שאני מכיר מכיתה א', לכן עכשיו אני צריך לבוא אליו כל ימי חיי, כל יום. למה? כי זה חבר שהייתי מכיתה א'. בעצם יש לי איזו נאמנות מאוד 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 גדולה לרגע הזה. התקשרות. אני בעצם מגלה שאני בוגד במדרגה שאני מונח בה, אבל אני נאמן לדבר הלא נכון. יש לנו עניין מאוד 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 גדול בעניין הנאמנות, לראות למה אני נאמן, להיות נאמן לדבר הנכון. אני יכול למצוא את עצמי נאמן למוסד מסוים שאני עובד בו כבר כמה וכמה שנים, אבל אני התפתחתי, אני השתניתי. הנאמנות הזאת היא מאוד מאוד חלקית. אני נאמן למוסד, ואני לא נאמן לאישיות שלי שעברה שם שינוי. יכול להיות אפילו שאני מוצא את עצמי נאמן לבן אדם שהוא בעצמו נקפא באיזה שלב מסוים במערכת יחסים הזאת, ובעצם הבקשה שלי היא לגלות שם נאמנות יותר עמוקה, נאמנות לעצמי. זאת אומרת, לדבר אמת, לראות מה הלאה, האם זה נכון יהיה להמשיך שם או לא יהיה נכון להמשיך בקשר הזה. זה מקום שהוא בעצם מאפשר לי חקירה. הדבר הזה מרומז במעשה של תמר. תמר מהתורה הייתה קלתו של יהודה. יהודה היה הבן של יעקב אבינו. תמר היא קשורה לעונה הזאת של מגילת רות, כיוון שרות ובועז היה להם שחזור קצת מזכיר של תמר ויהודה במקום אחר, אבל שתיהם בעצם הביאו איתם, היו שושלת שממנה יצא דוד מלך ישראל המשיח. תמר היא בעצם התחתנה עם הבן של יהודה, אחרי זה הוא נפטר, אחרי זה התחתנה עם הבן השני של יהודה וגם הוא נפטר, ואז היא ראתה שיהודה, מהסיבות האלה שנפטרו לה שני בנים, הוא לא רצה לחתן אותה עם הבן השלישי שלו, והיא בעצם התחפשה לזונה בפרשת דרכים ופגשה אותו, והוא נתן לה עירבון. היא ביקשה ממנו עירבון, את החותמת שלו ואת הסמלה שלו. היה להם אז סמלות מדהימות בתקופת המקרא, פלא גדול, את הבגדים שלו ואת המטה שלו, ששלושתם היו בעצם ביטוי לאישיות.
של הבן אדם. אחרי זה מגלים שהיא בהיריון, והיא שולחת לו, את שלושת האובייקטים האלה, והיא אומרת לו ככה, היא מוצאת והיא שלחה אל חמי על אמור, לאיש אשר אלה לו, אנוכי הרע. ותאמר, הקרנה למי החותמת והפתילים והמתה האלה. הקרנה, המדרגה הפנימית שבי אומרת לי, הקרנה, תכיר למי החותמת ולמי הפתילים ולמי המתה. פתילים, הכוונה זה סמלה, כיוון שלסמלות היו פתיל, פתילים שיוצאים מהם. חותמת זה בעצם מרמז על כוח הגעגוע, שנקרא חותמת. כיוון שהחותמות, יש בהם מקום שקוע שהיו תובעים אותו בעצם על החמר, או על הטיט, או על השעבה, והיה יוצא אבלתה. בחותמת היה מקום שקוע, וזה בעצם רומז על כוח הגעגוע שנמצא בתוכי. כוח הגעגוע שנמצא בתוכי נקרא חותמת, וזה החותם שאני משאיר בתוך העולם הזה, זה את הגעגוע שלי. למדנו את זה, הזכרתי את זה כמה פעמים, במאה השילוח הוא מגלה סוד גדול, שאברהם נקרא מידת החסד, בגלל שהוא כל הזמן הרגיש שחסרה לו מידת החסד. זאת אומרת, זה היה הגעגוע שלו. ועל שם זה הוא נקרא מידת החסד. יצחק נקרא מידת הגבול, הגבורה, בגלל שכל הזמן הוא היה מרגיש שחסר לו גבולות. חסר לו בעצם צמצום וגבול. ולכן הוא נקרא על שם הגעגוע שלו. אנחנו בעצם נקראים על שם הגעגוע שלנו. להכיר את הגעגוע שלי זה דבר מדהים. אחרי מה אני מתגעגע? בעצם מה הרצונות העמוקים שלי מהמציאות? אני צריך להכיר את הגעגוע שלי, ואני צריך להכיר למי הגעגוע הזה שייך. זאת אומרת, זה לא רק הנקודה להכיר את הגעגוע הזה, הנקודה גם להכיר אותי, למי הגעגוע הזה שייך. בכל געגוע יש לי עניין לראות איפה אני נמצא. אם אני רק אתגעגע לגעגועים שלי, אז אני בעצם אתפור לי כל הזמן אשליות, ומהם אני אפול שוב ושוב ושוב. הקרנה למי הגעגוע. זאת אומרת, זה מדהים שאתה מתגעגע. הגעגוע שלך זה מי שאתה. אבל גם מי שאתה זה מי שאתה. תכיר את המדרגה שבה אתה מונח. ולפי זה תלמד איך אתה מתגעגע נכון. איך אני בעצם לא נותן לגעגוע הזה להשלוט אותי ששם אני כבר נמצא. כי בעצם יש לי הרבה פעמים את החוויות האלה, את האשליה הזאת, שמה שרציתי להגיע אליו אני מגיע אליו, ואני אומר וואו, זה מסע של שנים, וזה אמור להיות מסע של שנים. זאת אומרת, אני לא משלט עצמי שפתאום קרה איזה נקודה, והשתניתי מרגע אחד לשני, אלא אני מבין שזה מסע של שנים שמבקש ממני להשלים עם מי שאני ולהתגעגע בצורה נכונה, אבל לדעת איפה אני מונח. הקרנה למי החותמת ולמי הפתילים. הפתילים זה בעצם היכולת, המקום שנוגע לי במקום הפיזור, שנקרא פתילים, נקרא סמלה. בעצם הלבושים שלי הם נקראים פתילים, כיוון שהם בעצם מחברים אותי למציאות. זה בעצם הממוצע ביני לבין המציאות. זה נקרא פתיל, כמו משהו שהוא בעצם נפתל ומפותל. נפתולי אלוקים נפתלתי. תפילה זה גם כן חיבור, ובעצם החיבור שלי אל החיים, יש לי המון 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 דברים שאני מפותל בתוכם. אני פשוט מעורבב בהם לגמרי. אני מפותל בתוך המערכת יחסים עם ההורים שלי. אני מפותל בתוך המערכת יחסים עם חברים שלי. אני מפותל במערכת יחסים עם חברים שלי, עם הילדים שלי, בן הזוג שלי. יש לי המון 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 דברים שבמהלך החיים, מטבע הדברים, אני מפותל בהם. זאת אומרת, אני שזור בהם. אני שזור בהם. ואני צריך להכיר למי הפתילים. זאת אומרת, רגע אחד בתוך המערכת השזורה הזאת, ביני לבין החיים, שנקראת פתיל, אני צריך לראות איפה אני נמצא.
איפה המדרגה שלי. זה לא אומר שאני פחות אהיה נאמן או אוהב או אמיתי, להפך. זה יאפשר לי אהבה ממקום אחר, ממקום שהוא בעצם מאפשר לי להיות במקום שלי. ולמי המטה? המטה הוא בעצם מרמז על עמוד השדרה, שזה בעצם הציר המרכזי שנמצא בתוכי. למדנו גם בשבועות על עמוד השדרה הרבה. דיברנו על הדיבר הראשון שהקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך. אנוכי זה בעצם מרמז על עמוד השדרה שנקרא אנכי, מקצה לקצה. יש שם מקום אנכי. בעצם המקום האנוכי הזה שהקדוש ברוך הוא מגלה לנו, המקום שמחבר אותי מההתחלה שלי ועד הסוף, לכל הציר של עמוד השדרה. ואני עובר איתו המון המון דברים. בתפילה מסופר במסכת ברכות על רב ששת, שהוא היה, סיפרנו עליו גם שבוע שעבר נראה לי, על רב ששת, שכשהוא היה קורע בתפילה, הוא היה קורע כמו מטה, בת אחת כמו מקל, פח, נופל על המציאות. וכשהוא היה זוקף בתפילה, הוא היה זוקף כמו נחש, בצורה פיתולית כזאת. וזה בעצם מגלה על סוד עמוד השדרה, מתי להיות נוקשה ומתי להיות בנחת, גמיש. מתי לגלות את הגמישות שלי. הקרנה למי המטה? הקרנה למי המטה? זאת אומרת, יש לי עניין גדול לגלות למי המטה שלי. בעצם עמוד השדרה שלי, איך הוא עובד. איפה המקומות שבהם אני נוקשה, ואיפה המקומות שבהם אני גמיש, בגמישות. ההיכרות הזאת היא מאוד מאוד חשובה, כיוון שהיא מאפשרת לי להיות מהמקום שלי. וזה מרפא את מידת הכעס. כשאני לא קשוב לתנועה הזאת שלי, אני לא קשוב למדרגה שבה אני נמצא, אז אני מנסה להיות גמיש במקומות בהם אני נוקשה. ואני מנסה להיות נוקשה במקומות בהם אני זקוק לגמישות, ואז הכעס מגיע. הבקשה שלי הפנימית היא בעצם לדייק עם המדרגה שלי. זאת אומרת, לא לשפוט אותה, לא ללמד אותה, אלא ללמוד אותה. אני רוצה ללמוד איך אני חי. לא ללמד איך אני חי, אלא ללמוד איך אני חי. אני משתיק את הקולות המלמדים, את הקולות שאומרים לי איך הדברים צריכים להיות, ואני נפתח ללמידה שאומרת איך אני. אני מזהה מקומות שאין בהם הרמוניה, ואני מבין שבמקומות האלה אני מנסה ללמד משהו במקום ללמוד משהו. הלמידה היא בעצם מאפשרת לי להגיע למדרגה שלי. ברגע שאני מגיע למדרגה שלי, אז נפתח לי בעצם פתח של בחירה, האם אני פונה ימינה או שמאלה מהמקום שבו אני נמצא. זה כל כך לא רלוונטי לבחור משהו שהוא לא שייך. על דרך משל, שאני מספר אותו פעם בכמה זמן, בן אדם נמצא לא עלינו על גג, שואל את עצמו האם להיות או לא להיות, ופתאום מגיע אליו איזה מישהו עולה בסערה, בריצה, את כל הגרם מדרגות, ואומר לו, תגיד, אתה רוצה להניח תפילין? אומר לו, מה? אומר לו, תפילין, אתה רוצה להניח? אומר לו, מה אתה מדבר? אומר לו, לא יודע, נראה לי שזה שייך לך אולי, לא? תקשיב, זה לא נקודת הבחירה שלי. נקודת הבחירה שלי, האם לקפוץ מהגג או לא לקפוץ מהגג? רבי נחמן מדבר על זה הרבה, שלפעמים הנקודת הבחירה שלי היא בין קוצו של יוד, היא בין קצה של דבר, ולפעמים היא בין לחיות או למות. וכשהבחירה שלי היא בין לחיות ולמות, ואני מתחיל לדקדק על עצמי, על קצה של דבר, אני עושה את החטא הכי גדול. אני בכלל לא קשור למדרגה שבה אני נמצא. מה אתה מדבר בכלל? אתה נמצא במצב קליני, על סף מוות נפשי בכלל, ואתה מתעסק במקום אחר לחלוטין, תופס את עצמך על איזה עניין, נכנס לאיזה פינה בתוך הבית, יש לך פיל בתוך הסלון, אבל אתה אומר, יש פה איזה לכלוך בקצה הימני של הקיר למעלה, אולי ננקה אותו. זה בעצם לא להיות קשוב למדרגה שבה אני נמצא. הבהירות שמאפשרת לי פתאום לראות את המציאות היא ממש כמו בהירות שיכולה מאפשרת לי לראות פיל בתוך החדר שלי. זה אמור להיות נורא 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 ברור. ברגע שאני משחרר
את העיניים שלי שמתכווצו על, על איזה אלמנט מסוים, על פרט מסוים. הן מאפשרות לי בעצם לראות איפה אני מונח, למי החותמת, למי הפתילים, למי המתה. פלא גדול. יש לי עניין בעצם לקיים מערכת יחסים עם המדרגה הבא אני נמצא, עם המציאות של החיים שלי, דיאלוגית, שומעת, לומדת. זאת בקשה עמוקה מאוד. יש סיפור נפלא בזמנו של רבי זושה מאניפולי, אניאפולי. רבי זושה הוא היה פלא הבריאה ממש, וזה היה האומנות שלו לדעת את מדרגתו. כל הזמן הוא היה מונח שם. רבי נחמן הוא העיד עליו שהוא במשך 20 שנותיו האחרונות של חייו הוא לא היה ברגע אחד של צער, של עצבות. הוא בחר בה אבל הוא לא היה עצוב. הסיפור עליו הוא ככה. בזמנו של רבי זושה היה איזה רב אחד שהוא לא היה אוכל משבת לשבת. זאת אומרת, היה אוכל רק בשבת, וכל שאר היום הוא היה עוסק בדברים רוחניים. היה לו איזה מישהו שהיה משמש אותו, עוזר שלו. שעה אחת ביום הרב הזה היה סוגר את עצמו בחדר ואומר, זה עכשיו הזמן שאני מתבודד לבד, בבקשה לא להפריע לי בשעה הזאת. והוא היה יוצא מהחדר הזה מלא באור, מלא באור. ככה במשך הרבה הרבה זמן. יום אחד העוזר שלו אמר, אני חייב לראות מה הוא עושה בשעה הזאת, במהלך היום, קבוע בשעה 1-2, הוא היה סוגר את עצמו, מתבודד שם. הוא אומר, אני חייב לראות אם הוא לומד זוהר, או לומד קבלה, או מתפלל, או בדבקות. בקיצור, הוא השאיר איזה חריץ כזה קטן, מציץ מהחריץ הזה. הוא רואה את הרב מסתכל לצדדים, שם שולחן, פורס מפה, ושם מלא אוכל ותוכן אותו לחלוטין. זאת אומרת, הבן אדם אף על עצמו, פשוט אוכל ארוחה מטורפת ומתענג, ואחרי זה מנגב את הפה שלו כזה, מנקה שם את כל האנרגיה, את כל העניינים. העוזר מיד יוצא החוצה, והוא יוצא משם, אומר, כן, מה שלומך? אומר לו, וואו, איך הייתה מה שעשית שם? היה מצוין, מצוין. רוחני? כן, רוחני, כמובן. בקיצור, העוזר הזה נמצא עוד יום ועוד יום ועוד יום, מחזיק את הסוד הקטן, ואז אחרי כמה ימים הוא כבר לא יכול יותר להחזיק בסוד הזה. אומר לו, תשמע רבנו, אני חייב לדבר איתך שיחת כנות, עליתי עליך בן אדם. אחד בצהריים, אתה פותח שולחן ואתה אף על עצמך, אני ראיתי מה אכלת שם, אתה פשוט אכלת, אתה לא צם משבת לשבת. התחיל הרב לבכות, אומר לו, זה הכל רבי זושה. אומר לו, מה הכוונה זה הכל רבי זושה? אמר לו הרב, שמע, אני כבר הרבה שנים באמת צם משבת לשבת. לפני כמה שנים הגיע אליי רבי זושה, ובא אליי לאיזה כמה ימים. ביום הראשון הוא אומר לי, מה אוכלים? אני אומר לו, אני לא אוכל כלום, אני צם משבת לשבת. רבי זושה אמר, אבל זושה רעב. זושה לא היה מדבר על עצמו בעצם בגוף ראשון, אלא בגוף שלישי. זה אחד מהאיכויות שלו. זושה רעב. הוא אומר לו, כן, אבל אני לא אוכל. מגיע הזמן, והוא אומר, זושה רעב מאוד. ופתאום הרב מתחיל להרגיש גם כן איזה רעב מאוד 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 רציני. שהוא לא הרגיש בחיים, הוא אומר, הרגשתי רעב שלא הרגשתי בחיים שלי. והוא אומר, אולי תאכל קצת עם רבי זושה, קצת משהו. התחיל לאכול לידו. הוא אומר, הוא התחיל לאכול לידי באחד בצהריים, ולא יכולתי לעמוד בזה, ופשוט אכלתי ואכלתי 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 לידו. ומאז שהוא הלך, כל יום באחד בצהריים, אני פשוט לא מסוגל להתאפק. איזה סיפור ביזרי, ביזרי לחלוטין. אמר לו הרב, שמע,
אני רוצה להגיד לך מה המתנה שרבי זושה נתן לי. הוא נתן לי את המתנה להיות במדרגה שלי. אני במשך שנים הייתי גבוה, כל כך גבוה, שפשוט לא הייתי אני. ועכשיו, נכון, אני עוד לא במדרגה לספר לאחרים שהשתניתי, אבל לפחות אני יודע על עצמי שאני כבר לא אותו דבר, שאני במדרגה של עצמי. סיפור קשוח, מפנצ'ר פנטזיות לחלוטין, ומאפשר לי לראות מחדש איפה אני מונח, מתוך מקום שאולי המדרגה הבאה היא אפילו תהיה להצליח להודות בזה. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת, להסכים להיות אנחנו. הרגע שאני מסכים להיות אני, זה הרגע שבו אני מוגן. זה הרגע שבו כבר אין לי אויבים יותר. הרגע שבו אני מסכים להיות אני, זה הרגע שבו כבר אי אפשר להביס אותי, לא בגלל שניצחתי מישהו, אלא בגלל שהפסקתי להיאבק. אין לי איזה טבע שאני מסתיר. יש לנו את התפילה הגדולה הזאת, יש לי את התפילה הגדולה הזאת, להגיע למקום שאני נמצא במדרגתי. יש לנו את התפילה הזאת כלפי הקדוש ברוך הוא, במקומך מלכנו תופיע, ואותה תפילה הוא אומר לכל אחד ואחת מאיתנו, במקומך תופיע, במקומך תופיע. תדע לך שזה הכי נכון שיש. כשאנחנו נופיע ממקומנו, גם הקדוש ברוך הוא יופיע ממקומו. יש לנו את התפילה שזה פשוט יקרה בצורה הכי פשוטה שיש, בלי לנסות לשנות לא את עצמי ולא את האחר, פשוט להיות. עבדתי